ברגעים אלו סיימנו את הקבורה של מגברת דוקטור מגדה גרייף, שנפטרה ברעב יום השואה, ניצולת שואה, ממש בדמעות. אנחנו כולנו כואבים את הצער ואת הטרגדיה שהיא עברה. אני מאוד מאוד פונה ומתחנן אליכם, תסתכלו ותבחינו בכל הקשישים, איפה יש לנו קשישים, בכל בלוק יש, תהיו איתם, תבדקו מה קורה איתם, שלא נצטרך להגיע לנפטר הבא בטרגדיה שקבענו כרגע את דוקטור מגדה גרייף, ותהיה נשמע את הצורה בצור החיים, ושנשמע הצורות טובות. לצערנו שוב פעם נקלענו לאירוע מצער של ריח רע שהשכנים הריחו לאחר ששירותי הכבאות פרצו את הדלת. מראה מזעזע של גבר ערירי בשנות ה-60 לחייו שהיה אוגר פסולת בבית, ובתוך כל הפסולת מצאנו אדם שהוא איבד צלם אנוש. אני מתחנן אליכם, יש לכם שכנים שאתם מכירים שהם גרים לבד, תדפקו פעם ביום ותבדקו שהם בסדר.